אני האמת בכלל משתדלת כבר לקבל שבת בתוכי כבר ביום שישי בבוקר. לא בלחץ, לא בטירוף, אלא באמת להיות בקבלת השבת הפנימית הזאת ולעשות את הכל באהבה לכל בני המשפחה. אני גרה באופרה, יישוב על יד ירושלים, יישוב יפה, כפרי. אני אמא לחמישה ילדים, בוגרים, סבתא לחמישה נכדים, ועוסקת כל חיי בחינוך, בווריאציות שונות ויצירתיות. ובואו נקרא את מה שאנחנו שרות, כל אין שבת, לחד אותי. גם לקראת שבת, אני אעביר לכם עכשיו אוסף מקורות שכל אדם דתי מכיר ככה. אנחנו שרים לך דודי, אנחנו, יש שם הרבה מושגים של התלבשות. אחר כך יש השם מלאך גאות לבש, השם מתלבש לכבוד שבת, אנחנו מתלבשים לכבוד שבת. התוכנית הזאת עוסקת במעבר מחול לקודש, אחר כך מקודש לחול, דרך הלבוש. לך דודי, לקראת קלה. תחום שבמיוחד קרוב לליבי, הוא תחום שאני מפתחת אותו בשנים האחרונות, והוא נקרא בגד נפש. הלבוש כמשקף את הייחודיות. יש ללבוש מקום מאוד משמעותי ומאוד מקודש של הגילוי העצמי שלנו. הנראות לעין היא בבגד. דרך הבגד אנחנו יכולים להגיד מי נמצא שם, מי הזהות של מי שלובש את הבגד. בני שבת נקבלה. במקום הזה התחלתי לגעת במה שאומר רבי נחמן מברסלב, שרוח הקודש עוברת דרך הלב. במפגש שלי עם הלב שלי, שלך עם הלב שלך, ולסמוך על הלב הטהור הזה שהוא ינחה אותך נכון, ושהוא ייקח אותך לבטא את הייחודיות שלך בתוך הגבולות של ההלכה. השמיענו אל המיוחד. ודווקא ביום הכיפורי, לשים לב שביום הכי קדוש בשנה, כהן גדול עושה את עבודת הקודש שלו בהחלפת בגדים. הוא מחליף בגדים 5 פעמים ביום הזה, ובין לבין הוא טובל. לעבודת הקודש בהיכל הוא לובש בגדי זהב, לעבודת הקודש בקודש הקודשים הוא לובש בגדי לבן, עולה ונסתפק ומקדש ידיים ורגליים, להיות בחוויה היומיומית שלי בהתקדשות, ושהלבוש יהיה חוויה של התקדשות. זה לא רק החלום בלבוש, זה החלום באמת של מה שהנשמה שלה חולמת להיות בעולם. נשואה להראל, הבן השלישי שלי שעכשיו בצבא, יש לנו עוד 4 ילדים, יש לנו 5 נכדים, עוד מעט הנכד השישי בעזרת השם, ואנחנו הולכות לחגוג ולהפות חלות. אני התלמידה שלך. ריח של חלות זה אחד הריחות שאני הכי אוהבת. עוד אין ריח של חלות, רק שיהיה. האמת היא שאני מאוד מתרגשת לפני הפרשת חלה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו מצוותיו וציוונו להפריש חלה מן העיסה. הרי זו חלה. חוויה של החלות עם אפרת היא חוויה נהדרת. כל שבת אפרת הופעה חלות, כמו שאימא שלה לימדה אותה, ואנחנו נהנים מהטעמים והריחות. בשביל הפרשת חלה צריך קילו 666, אבל אני אגיד מתכון של קילו אחד. נשים את הבצק הרבה זמן, בערך כ-10 דקות, במיקסר, ביד זה קצת יותר.
כדי שיצא לנו בצקר חלק ויפה. וזהו, אני נותנת לו, מטפיחה אותו בערך כשעה שהוא מכפיל את עצמו. וזהו, ואז עושה צורות. עכשיו לאה ואני עושות פה ביחד. כיף. הייתי טוב ככה? או זה עבד לדעת? אני לא מומחית גדולה בעשייה, ובשביל הבן שלי שאוהב עוגות ואוהב חלות טובות יש לו קלה שהיא קונדטורה. כי יש בראש הבוס כלי שמרן יוסי לעומת הצבע פה יפה, הוא טוב. באמת מאוד חשוב לי בעולם היהודי שלי לחיות את העולמות של חיבור שמיים וארץ בהוויה פה. לא לחשוב שזה שם, שצריך לצאת מאיזה מקום. היום אני מגישה תוכנית רדיו ברדיו ירושלים, תוכנית אירוח, אני מארחת חברי כנסת, רבנים, יוצרים, אומנים, לשיחה על ענייני אקטואליה, יהדות, איך היא משתקפת בזמן הזה, איך היא חיה ותוססת ומאשרה אותנו בחיי היומיום שלנו. התוכנית הייתה ביום שישי בשעה 4, ממש לקראת שבת, בשעון קיץ זה התאפשר. וזאת שעה שבה ממש נכנסים אל תוך השבת, אל תוך האווירה של השבת. וכל הקצב של התוכנית הוא אחר לגמרי, הוא לא מהיר, הוא לא קצבי. יש איזו יציאה מדיטטיבית החוצה אל קבלת שבת. הרגע הזה של הדלקת נרות הוא בשבילי ממש רגע מכונן. אני מדליקה הרבה נרות, בגמרא כתוב שאישה שמדליקה הרבה נרות, יהיו לה בנים חכמים. אבל זו לא הסיבה שאני מדליקה הרבה נרות. האמת היא שלקח לי הרבה זמן להיכנס להיריון, והסיבובים שלי בין הרופאים והמקובלים, לכל מיני מקומות שפניתי לקבל עזרה, הגעתי לרב מקסים שאמר לי, תתחילי להדליק 7 נרות. זה היה בחודש חשוון, לפני 30 שנה, יותר מ-30 שנה, והוא אמר לי, בכסלו תתקשרי אליי, ותצאי מהבית שלי בשמחה. ובכסלו לא התקשרתי, כי היה חנוכה, אבל בטבת ידעתי שאני מדברת. ואז באתי לספר לו, והוא אמר לי, כשיוולדו לך ילדים, על כל ילד תדליקי 2 נרות. זה סיפור מאוד אישי, וכשאנשים נכנסו אליי הביתה וראו שאני מדליקה כל כך הרבה נרות, שאלו אותי מה זה, קבר של צדיק, מה זה? לא רציתי לספר, זה הייתי אומרת, באנו לעולם להרבות אור, שזה אנחנו כאן, והאמת שאני מאמינה שבאמת באנו לעולם להרבות אור. ברוך אתה השם, אלוהינו מלך העולם, שהקדשנו מצוותיו וציוונו להדליק נר של שבת שוב. מעתה ועד עולם, עד עולם, מעתה ועד עולם.